ברדיו מדברים, מלאכים וגם שרים, זה אמנון פאר ופרלמנט של שדרים. מה היה, מה יהיה, מה קורה ומי אמר, איפה כן, מה עשו ומה מותר. אז חלס הסברים ונשמושים ועוד ועוד, חבל כל דקה. כי הלילה חי שעה רביעית כאן באולפן שבע בתל אביב, יוג'י גבא יחד עם אלכס גורליק ואיציק קזז, כולם פה יחד עם ענת קרטה שמלווה את התוכנית מהיום הראשון, וכאן נשארו איתנו דרור אהבה רומם, נשאר שי טוכנר עם יונתן מילר, יושבים פה כל כך הרבה זמן, שי טוכנר יושב בשקט, הבן אדם, חבר אמיתי, האיש שתורם לכל מה שרק צריך, המפרגן הכי גדול בעולם, שי טוכנר. מוזיקאי ענק, יש לו מיליון להקות, הוא לא יודע אף פעם עם מי הוא מנגן, מתי הוא מנגן, אבל הוא רק מנגן. אלן שי. סוף סוף להגיד לך שלום אחרי שלוש שעות, מה, יושב פה בשקט, לא מוציא מילה, ומנגן עם כולם. אוקיי, אז בואו תעשו משהו שלכם. יש לנו קאנטרי ישראלי. קאנטרי ישראלי? כן. אוקיי, שי, ישראלי. עם מוסר השכל. עם מוסר השכל גם. עם השקר, די עם השנור, כמה אפשר אותנו למכור, די עם החושך, תנו לנו אור. הפוליטיקאים הם בני זונות, מכל זווית, מכל הבחינות, מה הם עשו בשביל מדינה, דואגים לעצמם ועושים לנו נע. תנו לנו אור, תנו לנו אור, די עם השקר, די עם השנור, כמה אפשר אותנו למכור, די עם החושר, תנו לנו עוד. עיתונאים זה עם די מוזר, הם רק כותבים רק מר ואכזר, כל מה שרע לעמוד הראשון, כל מה שטוב לא נכנס לעיתון. תנו לנו אור, תנו לנו אור, די עם השקר, די עם השנור, כמה אפשר אותנו למכור, די עם החושך, תנו לנו אור. רדים סיפור מייאש, אם יש אלוהים הוא נורא מתבייש, לא מתגייסים רק רוצים להתעשר, חזיר זה טרף, חזירות זה קשר. אוי! אור, די עם השקר, כמה אפשר אותנו לרקוד, די עם החושך, תנו לנו אור. שולחים לי גובים, ביטוח לאומי הם סתם גנבים, כמה שתרוויח יקחו עוד ועוד, תשתה ותשיר בשביל מה לעבוד. תנו לנו אור, תנו לנו אור, די עם השקר, די עם השנור, כמה אפשר אותנו למכור, די עם החושך, תנו לנו. Bravo. 1, 2, 3, 4, 5. חברים יקרים, אבל גם השיר הזה טוב. Well, the devil went down to Georgia. He was looking for a soul to steal. He was in a bind. He was way behind. He was looking to make a deal. He came upon this young boss all on fiddle and playing it hot. And the devil dropped down by a hickory stump. Said, boy, let me tell you what. A fiddle player too. If you take a care to bake a bear, well, I'll make a bet with you. Now you play pretty good fiddle, boy, but give the devil his due. I bet a fiddle of gold that says you're old that says I'm better than you. Now the boy said, my name's Johnny, and it might be a sin. Well, I'll take your bet, you're gonna get the best that it's ever been. Johnny runs a beautiful boy, played a fiddle hard. There's help of Lucy, Georgia, and the devil deals with heart.
And if you win, you get your shine, the bill may fall. And if you lose, the bill gets your soul. Boy, I'm gonna start this show. Fire blows on his fingertips as he rises off the bowl. And he pulled the bow across the street and he named the evil beast. And the middle of the game will join in and it sounded something like this. עושים דבר אחד, באומנות, תרבות, היוצרים, המבצעים, אין פנסיה. אין פנסיה, אין דבר כזה. יש לנו עד 170, דבורה קידר, ליה קניג, ומרים זוהר, חנה מרון, וחנה מרון כמובן. כן, רבותיי, אין דבר כזה ביצירה. כל עוד האדם יכול ליצור ולבצע ולעשות את האומנות או אומנות שלו, אין דבר כזה פנסיה. ונאמר פה דבר שהוא הכי נכון. אם האזרח מספר אחד במדינת ישראל, רבותיי, שמשרת במשרה ציבורית, לא יצא לפנסיה, אז גם אמנון פאר לא יצא לפנסיה. אני התכוונתי לומר שיש חברי כנסת שכעת שומעים את התוכנית, שיעלו את זה בתור הכנסת, אנשים שבאים לרתום את עצמם מכל הלב והנשמה שיהיו רבותיי עד פה. זה שידור ציבורי, ניתן להם גם... והנה, ואולי יש כותרת לחדשות? 50 שניות לחדשות. אחרי 20 שנה את עוד מנגנת גיטרה ישנה את עוד מתכוונת ועוד איך מתכוון בין המיתרים מיד חדשות ואחר כך השעה החמישית עוד לא נכתב הם אומרים השעה האחרונה לא יודע, נראה לילה חי מאוד ביום חמישי אחרי יומן חצות ברשת ב' הדברים הכי לא חשובים בעולם שלום, כאן אמנון פאר ברדיו מדברים ומלכים וגם שרים זה אמנון פאר הוא פרלמנט ששדרים והיה מה יהיה מה קורה
הסברים וקשקושים ועוד ועוד, חבל הכל נקר, כי הלילה חי מאוד. החגיגה הזאת אי אפשר להפסיק.